שבוע הבא זה חנוכה, והשיעור שלנו כאן, במקום הקדוש הזה, יתקיים כרגיל. יש לנו שיעורים תמיד, תמידים כסדרם, גם בימי החנוכה. ביזדים לא יהיה שיעור, כי זה בדיוק זמן ההדלקה, אבל כאן במוסאיו ובמעלה אדומים, השיעורים יתקיימו כרגיל. פרשה שלנו, פרשת וישב, וישב יעקב בארץ מגורי, אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף, יוסף היה בן 17 שנה. היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלעה ואת בני זלפה נשי אביו. מה זה וישב? אז כבר דיברנו על זה שיעקב אבינו סבל הכי הרבה מכל האבות הקדושים. כל האבות החיים שלהם לא היו קלים. אף אחד לא בא לעולם הזה לאכול פיקניק. העולם הזה, העולם קשה, עולם של יסורים, עולם שחזל אומרים שהוא מלא בצרות ובעיות, עד שחזל נמנו וגמרו בעירובין י' ג' נוח לו שלא נברא. עדיף שלא נברא בעולם, זה העולם הזה. אז ממילא כל שכן וכל שכן האבות הקדושים שהם באו להניח את תשתית האומה, להניח את אבן הפינה, להקים את עם ישראל, החיים שלהם בוודאי שלא היו קלים. אברהם אבינו סבל הרבה וגם יצחק סבל הרבה, אבל מי שסבל הרבה יותר מכולם היה כמובן יעקב. ככל שהוא קדוש יותר, חרב יותר, כל הקדוש מחברו חרב מחברו. ויעקב אבינו היה בחיר האבות רגל שלישי, של המרכבה, הוא היה כנגד התפארת. אברהם זה זרוע ימין ויצחק זרוע שמאל, ויעקב גופה דזה, הוא היה בדיוק התפארת, שזה עיקר הגוף, ולכן יעקב אבינו סבל יותר, כי הוא היה קדוש יותר. על זה אני תמתי הרבה פעמים, מה פתאום יעקב אבינו מברך בפרשת ויחי, ראובן בכורי אתה כוחי וראשית עוני, ורשי כתב לו יצא ממנו שום טיפה לבטלה כל ימי חייו. ואני שואל, ומאברהם אבינו יצא טיפה לבטלה? ויצחק אבינו יצא טיפה לבטלה? אלה כולם היו אבות קדושים, תאורים, אנחנו לא סתם קוראים להם האבות הקדושים. היו קדושים ופרושים ותאורים, אברהם אפילו לא היה מסתכל, באשתו לא היה מסתכל. דף ממלף קידושין, עתה ידעתי כי אשת יפת מראית, והגמרא אומרת שמה אסור לאדם לשאת אישה שלא ראה אותה, שלא יעבור הלא תשנא את אחיך בלי בבך. אז אברהם, כמה זמן עבר שהוא נשוי לאשתו עד שבכלל הסתכל עליה? פתאום התגנדרה, פתאום התאפרה, פתאום התלבשה, אתה ידעתי, וואו, איזו אישה יפת. עד היום בכלל לא מסתכל על זה, אברהם אבינו. אז מה, אתה רוצה להגיד טיפה ממנו יצא לבטלה? כל שכן יצחק, כשהוא היה מידת הדין גבורה קשה מאוד. הוא היה דין עם הקדוש ברוך הוא, היצר הרע, הוא היה נלחם עם היצר הרע, לא היה מצליח היצר הרע להסיט אותו, בגלל שהוא היה מאוד מידת הדין. וממילא, אם אברהם ויצחק היו כאלה קדושים, ודאי שגם מהם לא יצא טיפה לבטלה. אז מה אתה אומר? אז מה אתה אומר שמיעקב לא יצא טיפה רע, ואברהם ויצחק כן יצא? אלא כל החידוש היה שכיוון שיעקב כזה קדוש, כזה טהור, כזה עבד השם, הקליפה רוצה להתגרות בו הרבה יותר מהם. כי ככל שאדם יותר קדוש, הקליפה מתגרה בו יותר. דף נ"ב, מסכת סוכה, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. וזה גם למה, איך יכול להיות שמעשרה ניסים שנעשו לאבותינו בבית המקדש, מנו את אחד מעשרה, לא יראה קרי לכהן הגדול ביום הכיפורים. אז מה? רוב האנשים לא רואים קרי בימים רגילים. אז מה? ביג דיל שביום הכיפורים לא יראה קרי לכהן הגדול? אלא כיוון שביום הכיפורים בכלל גם אין סטן ואין סטרה אחרה. נכון? דף חף, מסכת יום הסטן גימטריה 364, חסר אחד, לומר לך שהוא לא נמצא. אלא מאי? כיוון שהכהן הגדול היה כזה קדוש, בדקות של הדקות היו יכולים להפיל אותו גם כן. כמו יעקב אבינו, בגלל שהוא כזה קדוש, זה החידוש שהוא לא ראה, זה קרי. אברהם ויצחק זה פשיטה, אבל יותר חידוש זה יעקב, שכזה קדוש והסטרה אחת לא הצליחה להפיל אותו. לכן חז"ל אמרו, הנה תראה כמה היה קדוש יעקב אבינו בכורי וראשית עוני שלא ראה טיפת קרי מימיו. וכל החיים שלו יסורים, כי ככל שאדם יהיה יותר קרוב להקדוש ברוך הוא, סביביו נסערה מאוד. קכ"א במסכת יבמות אומרת הגמרא, מדקדק הקדוש ברוך הוא עם חסידיו כחוט השערה. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם החסידים שלו כמו חוט השערה. אז ככל שאדם יותר קרוב להקדוש ברוך הוא, מקבל ישר על הראש שלו. יותר מתקרב, יותר מקבל. ככה בא להיות בגן עדן. ככל שמעלים אותו עוד מדרגה בגן עדן, כל שנה זה יוצא בדיוק בתאריך היורצייד של הבן אדם שנפטר. נגיד בן אדם נפטר לבית עולמו, גזרו עליו גן עדן קומה 50. זהו, זה המקסימום שאתה יכול, לא רואה בדיוק את החומות של ירושלים, עדיין עוד למטה, לא, בסדר, נו, גם טוב. אחסן מן בלש, יותר טוב מגיינם. אז אני 50. כל שנה בתאריך של היורצייד שלו, פותחים את התיקים מחדש, ומעלים אותו קומה או שתי קומות, או שלוש או ארבע, כמה שבדי נראה להם, ו-
ועכשיו מתחילים לדון אותו על דקויות שלגבי קומה 50 לא דנים שמה, אבל לגומה 52 שמה כבר כן דנים. וכותב המרחו, ומחזירים אותו עוד הפעם לעולם הזה, ולפעמים בגלגול, ולפעמים מוציאים אותו מגן עדן, ולפעמים עונש מלכויות, ולפעמים מחזירים אותו לגיהינם, אחרי שהוא היה בגן עדן שנים. ורק כשמעלים אותו, לכן זה הטעם, למה עושים טענית יורצייד? למה כל שנה ושנה עושה הבן שלו טענית יורצייד? הבר הקרעה דעבוע, נכון? יש את זה בדף עין, בעירובין. הילד הוא כמו ירח של אבא שלו. אז אם זה ככה, אבא עכשיו דנים אותו. האבא לא יכול להתענות. אז הבן יתענה במקום. מי מביא את זה? סימן שינאין וב, יורד דעה, סעיף ד' ברמה, סעיף ז' באגרה. ושם הוא מביא את הגמרה בשבועות, בדף חף עמוד א', ומשם הוא לומד את העניין של טענית יורצייד. ולכן ראוי מאוד לכל אחד, הספרדים לא יודע כמה נהגו בזה, כיוון שכנראה אין מה לדון אותם שם למעלה. אבל ככה היה המנהג, להגיע לכל כל שנה ביורצייד, לעשות טענית, כדי לעזור לאבא שנמצא עכשיו במצוקה שדנים אותו. ואמר חוק כותב, יש אנשים בעולם הזה, תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, אנשים שהיו פה בעולם הזה כבר, והיו בגן עדן כבר כמה שנים. אז מה הם עושים פה? למה הם לא בגן עדן? למה הם לא בגן עדן? כי העלו אותם עכשיו מדרגה לאיזה כמה קומות למעלה, והדקדוקים של אותה מדרגה מחייבים אותם בדין. וכדי לפרוע למידת הדין, הם צריכים לחזור עוד הפעם לעולם הזה. אז תבינו שיש כאן אנשים שיושבים שהם היו בגן עדן כבר. ויש כאלה שגם היו בגיהינם כבר. תלוי אז עדה. מה? משה, איפה אתה היית? איזה מדור? איזה איכל? איזה איכל? אתה לא פה. טוב. אז... לא, כדאי, כי בכל מקרה ידקדקו איתו. אז ממילא צריך לעשות את זה ככה. והוא כותב שיש כאלה, עכשיו אתם תבינו מה שאומרים, מה שכתוב בפרי עץ חיים, צדיקים מתגלגלים בדגים. מה? צדיקים מתגלגלים בדגים? אם הם צדיקים, למה הם בדגים? למה הם לא בגן עדן? שבו בגן עדן, איש תחת גפנו, תחת עינתו, ריזלות, נרגילות, מה? שבו בגן עדן. מה זה צדיקים מתגלגלים בדגים? אם הם צדיקים, שיהיו בגן עדן, למה הם בדגים? אלא מאי, הם צדיקים והם היו הרבה שנים בגן עדן. רק מה? כשדקדקו איתם למעלה בעליות בגן עדן, הם מתחייבו על איזה דבר קטן, על איזה עידור, והחזירו אותם עוד הפעם לעולם הזה בגלגול דגים. זה הטעם, זה הטעם. לכן, ככל שאדם יותר מתקרב להקדוש ברוך הוא, זה העליות בגן עדן, זה קרבה לבורא ברוך הוא. ככל שהוא מתקרב יותר להקדוש ברוך הוא, אין אחרי הפטירה, אין בחיים חיותו. ככל שהוא יותר מתקרב לבורא ברוך הוא, סביביו נסערה מאוד. מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. גם בחיים וגם בפטירה. לכן יעקב אבינו על כל הצרות שהוא סבל. תראו כל הפרשיות האלה מעכשיו מתחיל בוואי. ויצא, וישלח, וישב, ויהי מקץ, ויגש, ויחי. כל הזמן וי, וי, וי. למה? כי יעקב אבינו בלי סוף סבל, בלי סוף התייסר, כיוון שהוא היה יותר קרוב להקדוש ברוך הוא, וכל הקדוש מחברו חרב מחברו. נכון, זה מה שאמרתי. וישב יעקב אבינו, ביקש יעקב לישב בשלווה כף הצלב רוגזו של יוסף. מה רוגזו של יוסף? מה, יוסף היה רגזן? יוסף היה עצבני? מה זה רוגזו של יוסף? אלא מה, רוגזו של הסמך מם התרגז על יעקב אבינו שהוא מתקדש ומזדקך והופך להיות כל כך לפיד של אש, אז רוגזו של הסמך מם קפץ על יעקב. איך הוא קפץ עליו? דרך הילד שלו, דרך יוסף. וזה רוגזו של יוסף, רוגזו של הסמך מם על יעקב דרך יוסף. היינו, הוא לקח את הבן שלו ומחר את הבן שלו כדי שהוא יהיה אבל. ואדם שהוא אבל וחפוי ראש, אין רוח הקודש. תשכח מקדושה. קדושה לא תהיה עם בן אדם דיכאוני. רוח הקודש לא סובלת אנשים עצובים. זה לא ילך. איך אומר הזוהר? כמה פעמים אומר את זה? שהשמחה שבן אדם שמח היא זאת שמורידה עליו את השכינה. ראינו את זה אצל יונה הנביא בדף נון עמוד ב' ממסכת סוטה. יונה בן אמיתי מעולה רגלים היה. ולמה זכה להתנבא? בגלל שהיה שמח בשמחת בית השואבה. ראינו את זה בזוהר שלנו, זוהר וישב, קוף פי ג', ראינו את זה בזוהר ויחי, רשנון, ראינו את זה בכמה מקומות. הרמב״ם כותב בסוף הלכות לולב.
פרק ח' הלכת תתוו. השמחה שאשמח האדם במצוות היא עבודה גדולה מאוד, ואם יעשה את כל העבודה ויצא ידי כל הפוסקים, אבל בפרצוף עצוב, ראוי להיפרע ממנו. כך כותב הרמב״ם. תודה רבה לך שאתה מביא לי, אבל אתה מביא לי בצער, אומר הקדוש ברוך הוא. אתה מנענע לולב בצער, אתה מניח תפילין בצער, אתה לא שמח לדעת מה ההבדל בינך לבין הגוי? מה ההבדל אתך בינך לבין החילוני שבחוץ מסכן? איזה זכות יש לנו בכלל שאנחנו כל יום נכנסים בתי כנסת, בתי מדרש, אומרים פעמיים באהבה שמה ישראל, שאנחנו מוסרים נפש על עבודת השם, שאנחנו ירא שמיים, לומדים תורה? לך, אל תלכו לאמריקה לחפש גויים. אל תלכו פה לדיר אל בל אחרי רפיח לחפש גויים. לכו לאבדיל אלף אלפי הבדלות למרכז הארץ, או אפילו פה, מה חסר החילונים? תראה איזה מסכנים, אנחנו מתפללים עליהם, מבקשים שהקדוש ברוך הוא יפתח את הלב שלהם, אבל מה יש להם? אמר לי איזה אחד, כל היום אשתו עם הפלאפון. הוא הולך בבוקר עם הפלאפון, הוא חוזר בערב הוא עם הפלאפון, היא קמה בבוקר הוא עם הפלאפון. הוא אומר, אבל אני לא פלאפון, היית מתייחסת אליי. מסכן. אנשים מחורים, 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 גמורים לגמרי כבר. אין להם חיים, אין חיים. כל היום רק מצטלמים, רק מפרסמים, אינסטגרם, וואטסאפים, מפרסמים, מראים, הכל כדי להראות שאנחנו חיים ושמחים וכולם רקובים בפנים. אין, לא יהיה שמחה בעולם הזה. הכסף לא קונה שמחה. והשררה לא קונה שמחה, היא קונה רק אויבים. מועילה לרבנות שמקברת את בעליה. וכסף, אתם יודעים כמה מיליונרים אני הכרתי בניו יורק שהיו בדיכאון כל יום. כל יום הם היו בדיכאון. היו הולכים פרצוף תשעה באב כל יום. כסף לא קונה שמחה. הדבר היחיד שמשמח, פיקוד האשים ישרים משמחי לב. תורת השם תמימה משיבת נפש. זה מה שמשמח את הבן אדם. זה מחזיר לו את המוחין, זה מפקס אותו. זה נותן לו מתיקות, זה נותן לו תקווה, זה נותן לו דבקות בבורא ברוך הוא. זה הסחורה הזאת שווה מכל טוב שבעולם. הסחורה הזו. מה להם יש מסכנים? טלוויזיה, אינטרנט, מה יש להם? פוליטיקה, עולם הזה, בגדים, בסוף מתקערים, מתקלים ומוציאים און עתק כדי לשחזר כנשר נאורייכי. אז אנחנו, כמה אנחנו צריכים לשמוח שיש לנו תורה? אז זה, האדם שיבין את זה לא יעצוב, ואם יעצוב, לא ראוי בכלל לעבודת השם שלו. ראוי להיפרע ממנו, כך כותב הרמב״ם בסוף הלכות לולב, פרק ח' הלכת תתוו. וממילא, זה הדרך שהצליח הסמך מהם על יוסף, על יעקב אבינו. יעקב היה שמח, כי יעקב ידע שרוח הקודש הורה רק בשמחה. למדנו את זה אצל אלישע הנביא, דף ל' מסכת שבת, אבו לי מנגן והיה כנגן המנגן ותהיה עליו יד השם. יד השם זאת השכינה, הנה יד אדוני אויה, במקנך אשר בשדה, בחמורים, בגמלים, בערבים, בסוסים, דבר כבד מאוד. אז היד נקראת, השכינה נקראת יד, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם ממצרים, שלח נא ביד תשלח. כל מקום שכתוב יד זה רמז לשכינה. אז ממילא יעקב אבינו היה שמח. הוא למד את זה גם מדבורה הנביאה, אחר כך תבוא דבורה הנביאה, דף ס"ו מסכת פסחים, הגמרא אומרת, ואורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר. למה היא מעוררת עצמה לשיר? כיוון שברחה ממנה הנבואה כי התגעתה, שמחה, חזרה אליה הנבואה. כשאדם שמח, הנבואה חוזרת אליו, רוח הקודש חוזרת אליו. יש לו סייעתא דשמיא בלימוד. אבל כשאדם מצב, הוא לא מצליח להתרכז, הוא לא מצליח לעשות חיל בלימוד. אין עליו סייעתא דשמיא. יעקב אבינו היה שמח. אתה יודע איזה כיף לו? אתה יודע מי זה אבא שלו? יצחק אבינו, עולה תמימה, על גבי המזבח, איזה סחויס אבוס, אוי, הגבלדה הגדנג, ינקל אבינו. ומי זה היה? סבא שלו, רב אברהם, וסבתא שלו, שרה, צדיקת, אוי, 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 אוי. על מה יש לו להיות עצוב? בא ממשפחה של הקדושים, מדבר עם מלאכים, לומד תורה כל היום, 15 שנה כותב הרב חידה מדבר קדמות, מערכה א', 15 שנה למדו האבות הקדושים אחד עם השני במוטב תלתה, 15 שנה, כל יום 15 שעות. אתה יודע מה זה, איזה עוצמה היה לו? ללמוד עם אברהם אבינו, ללמוד עם אבא שלו יצחק, והוא יעקב יודע שהוא בחיר האבות, איזה דסטיניישן, איזה ייעוד יש לו בעולם, איזה כיף לו, איזה דבקות יש לו בבורא ברוך הוא, איך הוא מרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה לא תפילות כמו אצלנו. איך אומרת הגמרא דף י"ז עמוד ב' במסכת ברכות בירושלמי? אמר רב מתניא, מחזיק אנא תיבוטה לראשי דקדמדי למודים קרא מגרמי. אני מחזיק טובה לראש שלי שכשמגיע החזן למודים, הראש קורע לבד. אני לא קורע, אומר, הראש כבר קורע לבד. למה? שקורעת ולא מיין.
אנחנו, תפילות שלנו כבר זה לא מה שהיה להם. כלום, הכל מדרדר, אז לה הוא מדלדלה, סוטן דף ממתת, אז לה הוא מדלדלה. כל דור, ירידת הדורות הולכת ופותחת פערים יותר ויותר. נורא והיום. אז יעקב הבינו על מה יש לו להיות בצער. שמח. עד פרשת וישב. פרשת וישב, פתאום באה עליו מכה, שהסמך מהם לא ידע איך אני משביט אותו מההתעלות שלו. מתעלה, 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 מתעלה. מכה צריך לקבל. סמך מהם לא יכול לסבול שיעקב מתעלה. אז מה עשה? יעקב, אין לו שום אבון. איש תם. תם, שלם, נקי, סטרחה מנסה להיכנס, לא מצליחה להיכנס. מנסה לקטרג, לחפש על מה, אין מה לקטרג, אין מה לקטרג. אז סמך מהם לא הצליח לפגוע ביעקב, אבל מה הוא הצליח? להרוס לו את השמחה, ואם לא יהיה לו שמחה, הוא לא הצליח לעשות חיל בקדושה, ולכן קפץ עליו רוגזו של יוסף. סמך מהם לקח לו את הבן, קטרג על הילד הזה, וכתרג על הילד, וברגע שהילד נלקח, אז בכה את בנו ימים רבים, והיה בצער גדול, ואז רוח הקודש הסתלקה ממנו. כי אם רוח הקודש לא הייתה מסתלקת ממנו, הוא היה יודע לבד שיוסף חי. איך הוא לא ידע שיוסף חי, מה? תגידו לי, בבא מאיר, עליו השלום, זכותו יעמוד לכולנו, שהוא ידע איפה חטפו את הילד הזה באיזה מנזר, באיזה כנסייה, בחוץ לארץ, בלונדון, שמה באנגליה, החביאו אותו שמה באיזה מרתף, הוא לא היה בלונדון, הוא לא ראה את לונדון, הוא לא מכיר את לונדון, לונדון לא מחכה לו. והוא לקח נייר וסרטט להם, תשמעו, פה יש רחוב, פה יש את הנער, פה יש את הזה, פה יש כנסייה שמה. הוא ידע בבא מאיר מה קורה, איפה הילד נמצא. יעקב אבינו לא יודע איפה הילד נמצא. הוא ידע בבא מאיר לפני דור שתיים, ראינו, שמענו, קיבלנו ברכות, הוא ידע איפה הוא נמצא. יעקב אבינו לא ידע איפה הילד נמצא. אלא מאי, יעקב היה בצער. בגלל שהוא היה בצער, לא היה שכינה. אז אם לא היה שכינה, ממילא הסתלקה ממנו. זה גם הטעם שאמר להם ראובן, אל תחתאו בילד. אמרו לו, למה? בוא נהרוג אותו. יש לו דין, צריך להעמיד אותו, זה מצווה דאורייתא. הנה האדם הראשון היה לו ילד אחד, שרה, פסרה. היה ילד שלו, קין. ראית? לא הרגו אותו, הקם להורגך, השכם להורגו, לא הרג אותו אבל, ריחם עליו. כתוב שם בזוהר שהם התחילו להתווכח, והיא ביותם בשדה, התחילו להתווכח. עד שבא אבל, קין קפץ עליו. והתחיל לנשוך אותו. הגמרא אומרת דף למד זין, מסכת סנהדרין, 300 נשיכות נשך אותו. לא ידע מאיפה הנשמה תלויה. עד שבא אבל, עם הסכין, עם הפיגיון, בא אליו, בא להרוג אותו, כבר בא אליו ככה, אהבתם? ואז הוא בא אליו ככה, ואז הוא אומר לו, קין כבר הרגיש את הסכין בתוך הגרון, אמר לו, טוב, טוב, סליחה, מכילה, never again, עזוב אותי, די, מכילה, חוזר בתשובה. ואז עזב אותו אבל. כשעזב אותו אבל, אז אבל הסתובב, קין קפץ עליו והוציא לו את הוושט מהצוואר והרג אותו. זה מה שנקרא, מי שמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. אז קין היה צריך למות, יצא ממנו נטרה. אברהם אבינו היה לו את ישמעאל, יצא ממנו נטרה. יצחק אבינו יצא ממנו את יצחק, היה לו נטרה. את עשיו היה לו נטרה. אבל יעקב אבינו, גם הוא צריך נטרה. גם עוד צריך איזה מישהו מהקליפה סטרחה, תיקח את כל הפסולת שלנו. מי זה? זה יוסף. ככה הם הבינו. ולכן האחים עשו לו בדין שדה. הנה בעל החלומות על הזה בא. בואו נשלח אותו אחד הסירים, נראה איפה מה היו חלומותיו. נהרוג אותו, נאמר חיה רעה, חלטו, נראה מה היו חלומותיו. והם הרגו, רצו להרוג אותו. ומה אמר להם ראובן? אל תחתאו בילד. למה אל תחתאו? אם תהרגו אותו, אז אבא יהיה בצער שנה. ושנה גזרה על המת שאחרי שנה ישתכח מן הלב. ואז אחרי שנה הוא ישכח את הילד, עוד פעם יהיה שמח, תחזור אליו רוח הקודש, הוא ידע שאנחנו הרגנו אותו. בוא נעשה תחבולה יותר מעניינת. נמכור אותו, ואז לעולם הוא לא יהיה שמח. תמיד הוא יהיה עצוב שהבן שלו הלך ממנו. וממילא כל זמן שהוא יהיה עצוב, הוא לא יהיה לרוח הקודש. אם לא יהיה רוח הקודש, הוא לא ידע שאנחנו גנבנו אותו. זה היה הטעם, תראו איזה תוכנית הם רקמו ביחד כל האחים. ואחר כך על התוכנית הזאת, או, 10 הרוגי מלכות באו.
מה, משה, מה? מה אתה רוצה? איזה שיר אתה רוצה, משה? אוגה אוגה? איזה שמחת? איזה חג היום? אתה רוצה שיר? בוא, בכבוד, בוא, תשב פה, בוא, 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 תשב, בוא. אתה ביישן, כן. בוא, תשיר, בוא. ניתן לך, אני אעשה לך קולות רגע. שוב, שובי דובי, שוב, שוב. בוא, בוא, תשב, נו. אני אעשה לך קולות רגע, אתה תשיר. אני אמר לשמח את האנשים, לא בפרשת שבוע, אני מדבר על יוסף הצדיק, מה אתה רוצה שאני מדבר איתך עכשיו על פורים? מה אני אעשה? עוד מעט יבואו עם האורגן, ינגן לך. אתה אוהב את זה. אתה אוהב. טוב, לא נורא. מה אני אעשה? ארגו אותו, אני מדבר על מה שיש בפרשה. מה, כשיהיה משהו משמח, אז נדבר על משהו משמח. זהו זה, מה נעשה? בכל מקרה, אז זה היה עכשיו, סמך מהם לא נרגע רק עם יוסף. הוא ידע שיכול להיות שיוסף יצא מזה, ולכן בא והתעסק איתו עם יוסף, עם דינה, עם עשיו, עם לבן, עם שמעון, עם בנימין. עליי היו כולנה, הוא צועק לאמא שלו, כמה את אמרת, עליי קללתך בני, איפה מה, איפה את אמא, כבר את בגן עדן, אמרתי לך, אולי הבאתי, אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה. מה את אומרת לי לעשות דברים שהם ככה? קדוש ברוך הוא עשה את האדם ישר, אני רוצה להיות ישר, אמרה לו, זה רצון השם יתברך, התאמרה לי בנבואה, כותב אונקלוס, זה בנבואה אתה צריך ללכת ככה, לקחת את הברכות ככה. אמר, ואולי הבאתי עליי ברכה ולא כללה, הכללה ולא ברכה, אמרה לו, אל תדאג בני, עליי קללתך בני. ואחרי זה כשהוא סובל, הוא אומר, עליי היו כולנה, איפה את אימא, איפה את שאמרת עליי קללתך בני, בואי תראי כמה צער סבלתי כל החיים שלי, את אמרת עליי קללתך, עליי היו כולנה, לא עלייך. אז זה כמה הצטער יעקב אבינו שהיה לו כל כך הרבה צער. אז יעקב היה עייף מהצרות, ושבוע שעבר נפטרה רחל, אז הוא הרגיש השם, כי הוא אמר, מתה עליי רחל, בגללי, בסיבתי, שאמרתי, את אשר תמצא את אלוקיך לא יחיה. והיא אמרה לאבא שלה שבוע שעבר, אמרה לאבא שלה, לא אוכל לקום לפני אדוני. למה? דרך נשים לי. בוא נה, היא בהיריון. איזה דרך נשים לי? היא בהיריון. אז מה היא אומרת דרך נשים לי? לא, כתוב שמה שיעקב אבינו ראה שהיא עומדת ללדת, אמר ילד הזה לא ייוולד בארץ נוכריה, כי הוא ידע שיש לו 12 שבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין. והוא ידע שכשבנימין ייוולד, אז תראה את השכינה הקדושה עליו, והוא יהיה מרכבה, כי 12 ילדים זה כנגד 12 גבולי אלכסונים. אז ממילא כשהילד ה-12 ייוולד, אז המרכבה תרד עליו. הוא אמר, אני לא רוצה את זה בחוץ לארץ. ולכן כשהיא עמדה, היא עמדה ללדת, אני יודע, חודש שמיני, למה חודש תשיעי לא מעלים כבר לטיסה. אז חודש שמיני, שביעי, שמיני, אני יודע מה, הלכו לכנען, לאבא שלו יצחק. אז מה את אומרת דרך נשים לי? עומדת ללדת? אם היא עומדת ללדת, אם היא באמת מתחילת ההיריון, אז ממילא זה לא ניכר, העובר לא ניכר. אבל אם היא עומדת ללדת, מה דרך נשים לי? אז זה קושיה, אז מה היא אומרת? אז יש מי שרצה לתרץ שגם לפעמים אישה בהיריון לא מסולקת דמים. יש לפעמים נשים בהיריון שיש להם גם כן, לא מסולקת הדם שלה, בפרט 3 חודשים ראשונים ובפרט בתאריכים שהיא רגילה, אז ממילא יכול להיות שהיא תראה, על זה הוא הסכים וקבלה את הפיתיון דרך נשים לי. היא מצבת קבורת רחל עד היום. מה זה רחל עד היום? היא קינתה באחותה. היא אמרה, ותקנה רחל באחותה. זה פסוק מפורש בתורה שהיא מקנה. וחז"ל אומרים בקופנון ב' מסכת שבת, רקב עצמות, קנאה, מי שמקנה עצמותיו מרכיבים. אז היה צד לומר שרחל נרכבה חס ושלום בקבר. זה לא יעלה על הדעת. לכן אמר הפסוק, היא מצבת קבורת רחל עד היום, רחל עד היום, היא רחל עד היום, לא נרכבה ולא כלום. אז למה היא קינתה? קינתה במעשים טובים של אחותה. מה שאומרת הגמרא בבבא בתרא כ"א, קנאת סופרים תרבה חוכמה. זה מעלה גדולה שבן אדם רואה חכמים ומקנה בהם, רואה עבדי השם ומקנה בהם. זה אנרגיה שהיא מדבקת. אדם רואה מישהו מתפלל, ב-10 דקות, 15 דקות, 20 דקות, בעמידה, בתפילה, בתחנון. פתאום הוא מסתכל על עצמו, אומר, תראה מה זה, אני 5 דקות אני גומר. גם בקושי 5 דקות. 4 דקות.
דקות הוא כבר עושה שלום במרומיו. אז הוא רואה, דקה וחצי משה, אתה מכיר אנשים? מכיר. יש כאלה גם עוד לא מספיק להגיד, השם שפתי תפתח, הוא כבר יעלה ויבוא. איך הגעת? קפיצת הדרך, מה אני אגיד לך? ועל זה נאמר תפילתה מהרה תקבל ברצון. הלוואי, מהרה אולי, לא מהרה. אבל בכל מקרה, אתה רואה מכאן שזה מדבק, אתה רואה אנשים שמתפללים בדבקות, בהשתוקקות, בכמיעה, בכיסופין, בגעגועין, להקדוש ברוך הוא, אתה גם רוצה לעשות את זה. אז ממילא מה שרחל קינתה באחותה זה היה קנאת סופרים. קנאת סופרים, אגם שזה לא היה לכתחילה האידיאל, ראוי לאדם לעשות דברים לשם פועלם, דף סמך ב' מסכת נדרים, אבל עדיין זה קנאה טובה, כי היא רצתה להיות יותר טובה, ותקנה רחל באחותה, אמרה רחל לעצמה, למה לי אין ילדים ולאחותי יש ילדים? מי יודע איזה צדקת, איך היא עושה תיקון חצות, איזה דמעות היא שופחת, מי יודע איזה הכנסת אורחים היא מכניסה, מי יודע כמה עוזרת לעניים, לבית תמחוי, למסכנים, למוסייף, מי יודע מה היא עושה. אז היא כל כך הרבה נותנת, בשביל זה זכתה לבנים, לכן ותקנה רחל באחותה. הייתי אומר שהיא קנאית, אז ממילא היא נרכבה, קבורת רחל עד היום, רחל עד היום. היא עד היום נמצאת שם, מחכה לנו שנהיה טובים. תיקון ו' בתיקוני הזוהר דף כ"א כותב ששתי המשיחים ייפגשו על הקבר שלה, בדרך לבית לחם. זאת אומרת, יש שתי אנשים פה בעולם הזה, שהם פוטנציאל להיות משיחים של הדור. הדור יהיה זכאי, יורדת נשמה קדושה מהעליונים, ומתעברת בהם. ואז פתאום, הבן אדם מרגיש בעצמו שהוא כבר לא מה שהיה פעם. פתאום הוא חזק, פתאום יש לו עוצמות, פתאום יש לו יכולות, פתאום יש לו הבנות. לאט לאט הוא מקבל שדרוגים עם הזמן, עד שיגיע למדרגה הכי גבוהה באבל פיו ימית רשע, צדיק ג' סנדרין. יוכל להרוג רשעים מאבל פיו, אומר לרשע מות ועומת, מות ועומת, מות ועומת. אחד אחרי השני, כל דרל בלח אל רפיח אל עזה. עם הכיסא. עם הכיסא. יפה מאוד, תפסת את דודי חג'בי או שעוד לא תפסת אותו? אה? עוד לא תפסת אותו? דודי, לא תפסת אותו? רבותיי, אז מה שיצא סוף סוף, מה שיצא מכאן, ששתי משיחים נמצאים פה בדור הזה, אם עסקו, שתי אנשים אנונימיים לחלוטין, הם בעצמם עדיין לא יודעים שהם המשיחים, והם הלכו לסתם לביקור בקבר רחל. והוא נכנס בקבר רחל, שם את היד על המצבה, על הציון, ואחד אחר אנונימי שם את המצבה על הציון, זה משיח בן יוסף, זה משיח בן דוד, והם עדיין לא יודעים את זה. כך כותב הזוהר, תיקוני הזוהר, תיקון ו' דף כ"א עמוד א', ששני המשיחים ייפגשו בקברה של רחל, ואז היא תצא לקראתם, והיא תנשק אותם, כמובן לא, הם לא יראו, זה הכל רוחני, היא תיתן להם נשיקה, יזכו לקבל את הנשמה העליונה שתירד אליהם, ואז יתחיל העניינים, לזוז טוב, יתחיל המשיחים, זה עוד מעט, אוטוטו כבר. אהרון, הלכת על הקבר רחל ליום שישי? כל יום שישי? ברוך השם. משה, תלך איתו, בבקשה. משיח בן דוד הוא משיח בן יוסף. יאללה. אוי ואבוי לנו. טוב, בכל מקרה. לא, יש משיחים, משיחים. חס ושלום. אשרנו, התכמנתי לומר. מה זה בארץ מגורי אביב? מה זה מגורי אביב? אז בפשט, איפה שאבא שלו גר? הדיורים, איפה אבא שלו היה גר? שמה היה גר גם הוא, במתחת אבותיך היו בניך. ככה אנחנו מכירים כל השכונה, אנחנו מכירים אותנו פה כבר 40 שנה, אבא שלי היה פה, סבא שלי היה פה, כולם היו פה, הם מגורי אביו. דווקא הוא רצה להתנחל איפה שהאבות שלו, טוב שם משמן טוב, כולם מכירים אותנו, את המשפחה שלנו, יש לנו כבר ותק, יש לנו פה כבר מוניטין, אז זוכרים אותנו. זה מגורי אביו בפשט. על דרך הדרש מגורי, כותב המדרש, שהיה מגייר יעקב אבינו כמו אביו. אביו יצחק היה מגייר גויים, כמו שאבא שלו. המדרש, הזוהר זה, כותב הזוהר. זוהר אומר שאברהם היה מגייר על ידי מידת הרחמים. היה בא לאנשים, אומר להם, קדוש ברוך הוא אוהב אותך, תהיה שמח, שמח, קדוש ברוך הוא אוהב אותך, אתן לך מתוקים, כדאי לך גן עדן, צלצלי שמה, צלצלי תרועה, תתה, תתה, קדוש ברוך הוא אוהב אותך. ויצחק היה בדיוק הפוך, מידת הדין, מה יש לך? אתה תלך לגיהנם אם אתה לא תרצה לשמור את העיניים שלך. ישרפו אותך בכף הכלע אם אתה תלך עם אשת איש. אוי ואבוי לנשמה שלך, מה שיקרה איתך?
בא יעקב אבינו, אמר אבא רך, יצחק, אבא קשה, סבא רך, בוא נעשה משהו ביניים כזה. ואז הוא היה משלב בדרשה שלו גם את זה וגם את זה, ואנשים היו אוהבים את זה. משה כנראה אהב רק את הדרשות של אברהם אבינו. אבל באמת, היה צריך את השילוב קומבינציה של שתיהם. ולכן ארץ מגורי אביו, שהיה מגייר יעקב כמו אביו יצחק, אבל גם הוא היה הולך כמו הסבא שלו. לכן וישב, ויש בית. ויש בית, ביעקב אבינו יש את בית הבחינות, גם את הדין של האבא, גם את הרחמים של הסבא, והוא ערבב את שתיהם ביחד. אבל תמיד הוא נטע קצת לדין. לכן, בארץ מגורי אביו, הוא היה מאוד מאוד נמשך לצד של האבא שלו, היה צריך לעבוד על עצמו להגיע לצד של הסבא. זה מגורם לישון ביגור מואב. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, שואל הזוהר חדש דף סמך ג', ישראל אהב! מה זה וישראל? מי עוד אהב? אומר הזוהר הקדוש ברוך הוא אהב את יוסף מכולם, מכל השבטים הקדוש ברוך הוא אהב הכי הרבה את יוסף. למה? הרב חידה כותב, מי שקוראים לו יוסף יהיה גיבור בעריות או זן ומפרנס לאחרים. מי שיקראו לו יוסף יהיה אחד שנותן לאחרים, בקשרים שלו, בכסף שלו. זה מעלה גדולה שם יוסף, אבל שידע שמקנים בו. לכן יוסף כמטריה קנאה, שקנו בו מי שהוא נקרא ככה יוסף. אז זה אהב אותו. למה? כי בן זקונים הוא לא. באו האחים, אמרו לו, אבא, מחילה, לא ישנה אדם בניו בין הבנים. מה לא למדת הגמרא מסכת שבת? בדף י', הגמרא אומרת שמה, לעולם על ישנה אדם בניו בין הבנים, שבעבור משקל שני סנאים ירדו אבותינו למצרים. אז למה אתה משנה? אתה אוהב את יוסף, מלטף אותו, מחבק אותו, מביא לו מתנות, קטונת פסים. למה אתה אוהב אותו? סור, כולם שווים, כל הילדים שלך זה ילדים שלך. מה, למה אתה אוהב את זה יותר? היה אומר להם, נכון, אבל זה הקטן. כי בן זקונים הוא לא, זה מה שהוא היה מתרץ את עצמו. וישראל אהב את יוסף, כשהיו שואלים אותו, למה אתה אוהב אותו יותר? היה אומר, כי בן זקונים הוא. ילד קטן, הדרך לאהוב את הקטנצ'יק יותר מכולם. בן זקונים. והם ידעו שזה לא ככה, למה? כי בנימין יותר בן זקונים. אז למה אתה לא אוהב את בנימין, אתה אוהב את יוסף? אז הם הבינו. אז הקנאה הזאת גרמה לדינמיקה משפחתית מאוד מתוחה בין האחים, ולא יכלו דברו לשלום. לא יכלו לסבול אותו. הנה אנחנו מעלים ממעלומים וגם מעלומתי וגם ניצב, ותסו בין מעלומתכם את מעלומתי ותשתחווינה. המלוך אתם לא חיילנו? אם השאלתם שואל בנו, מה הם הבינו? כל אדם חולם על מה שהוא חושב במהלך היום. אם זה ככה, כל היום אתה חולם, איך אנחנו משתחווים לך? בוא'נה, מה הולך כאן? בוא'נה, אתה רציני? ואתה עוד מספר לנו את זה, לעצבן אותנו? הנה, חלמתי חלום עוד, והנה, 11 כוכבים, וזה משתחווים לי. ווילי, עכשיו אני קודם כל אף פעם לא הבנתי איך כוכבים משתחווים, הרי זה עגול. איך עגול? הסתובבו כאילו? היה הסתובבות? איך השתחוו? אז אולי צריך להגיד שהם עלו תלויים בשמיים, וכולם נפלו לארץ. אז זה כאילו הכוונה מראה על הכנעה של הכוכבים ליוסף הצדיק. אבל אתה רואה ששונאים אותך, מה אתה ממשיך לספר להם עוד? הם לא יכולים לסבול אותך, ועוד ממשיך לספר להם. הוא היה תמים, הוא לא חשב בכלל שהם הולכים עכשיו לסנוע אותו על זה. סתם אכלו סיריאלס בבוקר, אכלו ארוחת בוקר, ואז שאל רובן את שמעון, מה חלמת? אתה נראה לי עייף. אבל לא חלמתי כל מיני חלומות, לא יודע מה עבר עליי היום, לא יודע איזה חלומות, אל תשאל. אז יוסף שומע את הקונברסיישן ביניהם, אז יוסף אומר, גם אני חלמתי. נו, מה חלמת? והנה, 11, הם משתחווים לי. אין מעמד להם פה, שמעו את החלום שלו. המלוך תמלוך עלינו? אומרת הגמרא, כל החלומות הולכות אחרי הפה, כיוון שהם הוציאו מהפה המלוך תמלוך עלינו, אם משל תמשול בנו, התקיימה בהם והוא מלך עליהם ומשל בהם. בגלל שהם הוציאו מהפה. אם לא היו מוציאים מהפה, זה לא היה מתקיים. הם הוציאו מהפה, זה מה שקרה להם. ויקחו אותו וישליחו אותו הבורה. היה עליו השלום רבי חזקיהו יצחק שרעבי. מי זה היה? זה היה בנו וממשיך דרכו של הרשש, שר שלום שרעבי. הוא היה חותם חי בשמש, חי, ראשי תיבות, חיים חזקיהו יצחק. בשמש, בן שלום מזרחי שרעבי. היה קדוש מאוד, היה כאן בירושלים, נפטר בשנת תקסח, 1808, בדיוק תקסח, והוא נפטר כאן בירושלים. פעם אחת, אבא שלו אמר לו, אל תעלה להיות חזן.
ואף אחד לא ידע את הכוונות, רק הוא היה יודע את הכוונות, מעריץ אותם בראש שלו, מטבע הברכה, הכל טק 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 טק, הכל כבר בעל פה. ולא היה מי שיעלה, אז אמר, אבא אמר, בסדר, אולי הוא חשב שיש מישהו שיודע, יאללה, עלה. הוא בעצמו עלה. אחרי שאבא נפטר, פתאום נזכר, הבן, לא ביקשתי אבא, מאבא מחילה על זה שאני עליתי להיות חזן, והוא אמר לי, אל תהיה חזן. עשה טעניות, עשה סיגופים, אמר זה לא יתחפר, רק צריך לבזות אותי. אמרו לו, איך יבזו אותך? חס ושלום, אתה ראש ישיבת המקובלים בעיר העתיקה? איך אנחנו חס ושלום? אנחנו נבזה אותך חס ושלום? אמר להם, אין מה לעשות, שמישהו יבזה. ביקש בזיהו, אף אחד לא יעיז. אז הוא כתב בצבעה שלו, שהוא מבקש שהוא לא יגיע לעולם הבא עם האבון הזה, שהוא ימרה את פי אביו ועלה להיות חזן נגד רצונו. אז הוא מבקש שבקבורה שלו ידחפו אותו לתוך הקבר, יעמידו את הגופה וידחפו אותה ככה לתוך הקבר, שטיפול בביזיון, שיהיה לו סקילה, ובזה יתחפר לו האבון שהוא לא יקשיב לאבא שלו. פתחו את הצבעה, ראו את זה כל החכמים שמה של ישיבת המקובלים בית אל, והיה בצער, הוא בצער, אמרו איך נעשה את זה? לא, נמנו וגמרו, לא עושים את זה. אמר להם אחד החכמים, כן, אבל הוא יבוא לעולם הבא עם האבון. אמרו, איזה אבון זה? כולו קודש קודשים, תער, מנורה, בוצינה, קדישה. איזה אבון? זה אבון? עלינו אם זה אבון שלו. אמרו, לא, אנחנו לא עושים את הדבר הזה. החליטו, גמרו פה אחד, כולם שמים אותו בכבוד בקבר שלו. הביאו את הגופה שלו, הגיעו לשמה, להר הזיתים, שם היו קוברים את כולם בחלקה למטה שם. היום לך תקנה שם חלקה 120, 150, וגם עושים לך פרצופים, אם אתה בכלל יכול לקנות או לא יכול לקנות, עושים ועדות חקירה עליך. זה אחרי ה-120, 150. מה? משה, אולי כדאי לך לקנות חלקת הר ולהתחיל למכור שם כל חלקה באיזה 200 שקל. 200 אלף שקל. תביא איזה חכם אחד גדול שיקבר שם באמצע, ואני יודע מה אתה חושב. וכל האלה מסביב, כל האלה מסביב, יעלה המחירים. זה און עתק, אתה יודע כמה כסף הם עושים? יותר מנדלן. ותמיד יש לקוחות. אף פעם, וגם לא מתלוננים על לקוחות. אתה שם אותו איך שאתה שם אותו, הוא מבסוט. מה אתה אומר? השקעה? השקעה שותף? אני יודע מה, אבל מי נקבע ראשון? זו השאלה. לעזרת השם, אריכות ימים לשתינו. אז עכשיו באו לשם, איך שבאו לשים אותו, הרימו אותו נושא המיטה, באו המוסלמים מכפר סילואן, עלו למעלה, באו להקות את היהודים, היהודים השאירו את הגופה ככה וברחו. באו הערבים, ראו פה איזה גופה של יהודי חוץ מכבודו, בעטו בו והכניסו אותו ככה בביזיון לתוך הקבר, אחר כך באו היהודים, סידרו את הגופה וכיסו, ואמרו, תראו שהתקיים רצונו של הצדיק להיכנס לקבר בביזיון כדי לחפר על מה שהוא עשה, שהוא עלה להיות חזן בניגוד לרצון אביו. מה אנחנו נענה? מה אנחנו נענה? כמה אנחנו צריכים להיות ענוותנים ושפלים, על כמה אבונות יש לנו כל אחד ואחד מאיתנו שאנחנו צריכים להתחזק. בעירת שמיים, בדבקות, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חריבה להם תורה מצוות שנימר על יוני חפץ למעט צדקו, יגדיל תורה ויעדיר. כל בית ישראל, מר אליו בזמן קריב עם רועמל. יש מי הרבה ממורך, לעלם להלוויה התברך, משתבח והתבר והתרומה והתנשא והתנדר והתעלה והתעלה. שמי לקושה ומכל, אלא מכל בית.